שלום, כאן אילן בן סעל, pmimore.co.il. בפעם האחרונה שנפרדנו, הגענו למסך הזה, זהו המסך שקיבלנו לאחר שהתקנו את ג'ומלה ב3 דקות. כעת אנחנו נלמד כיצד ניתן לשנות את המודולים השונים בתוך האתר. תחילה אנחנו נרצה לתרגם את האתר לעברית ולשנות את שפת האתר מימין לשמאל. כפי שאתם רואים כרגע, זה משמאל לימין. מה שאנחנו רוצים לעשות זה להיכנס לאתר ג'ומלה ישראל, לכתוב את joomla.co.il, וכאן בסרגל הכלים ישנו קישור לתרגום לעברית גרסה 1.5. אף על פי שישנן גרסאות מתקדמות יותר, אנחנו לצורך הדוגמה התקנו את הגרסה הזו. אנחנו נקליק פה על הקישור הזה. בדף זה ניתן להוריד בחינם את קבצי השפה הן לממשק והן לאתר עצמו. נקליק הורדה. במסך זה נקליק על לשונית Files, וכאן נקליק על הלינק עצמו. תפתח לנו כעת תיבה שתשאל אותנו איפה אנחנו מעוניינים לשמור את הקובץ. כפי שאתם רואים, הקובץ כבר נמצא אצלי. לכן אני אעצור כאן ואתם תעשו סייב. נחזור לאתר ג'ומלה. כעת לאחר שהורדנו את קבצי השפה והם שמורים אצלנו במחשב, אנחנו רוצים להיכנס לממשק הניהול של ג'ומלה ומשם להתקין את אותם קבצים. על מנת להיכנס לממשק הניהול, ניגש לכתובת האתר, נוסיף את הסימן סלש ואת המילה אדמיניסטרטור. לחיצה תוביל אותנו לכאן. זוהי הכניסה שלנו לחלק האחורי של האתר. אתם זוכרים? שם המשתמש כפי שניתן לנו במערכת, אדמין, יכולנו לשנות ובחרנו שלא, והסיסמה הייתה פס. אנחנו נעשה לוגין, והנה נכנסנו לתוך ממשק הניהול. על מנת להתקין את קבצי השפה, ניגש ללשונית Extensions, Install Uninstall, נבחר באופציה זו, נבחר את קובץ השפה מתוך המחשב, ונעשה Upload File and Install. הפס הכחול שקיבלנו מספר לנו שהתהליך עבר בהצלחה. כעת ניגש שוב ללשונית Extensions, הפעם ניגש ל-Language Manager, מנהל השפה, ומכאן אנחנו רואים שיש לנו שתי לשוניות, Site ו-Administrator. בלשונית Site נבחר היברו, ונסמן בכוכב כדיפולט, כברירת מחדל. אם ניגש כעת לאתר שלנו ונרענן את המסך, אנחנו נגלה שכיוון השפה יהפוך מימין לשמאל. שימו לב. כעת נעבור שוב לממשק הניהול שלנו, וניגש ללשונית אדמיניסטרטור. בדומה לפעם הקודמת, גם כאן נבחר בעברית, היברו ודיפולט. שימו לב, הממשק מיד משתנה והופך לעברית. גם כיוון השפה הופך מימין לשמאל. אתר, קונטרול פאנל, אנחנו נגיע לדף הראשי של ממשק הניהול. בדף זה ניתן לראות שישנן מספר תפריטים. יש לשונית תפריטים והיא זו שמספרת לנו על אותם התפריטים באתר. בואו ניגש לראות מהם אותם התפריטים באתר. אז יש לנו פה את התפריט העליון, ויש לנו כאן את התפריטים הצדדיים. אתם רואים main menu, resources וכן הלאה. כמובן כל מודול כזה ניתן לשנות אותו. בתוך ממשק הניהול אנחנו נראה את אותם תפריטים פה, user menu, main menu, resources, ממש כפי שראינו בתוך האתר עצמו. לדוגמה, לחיצה על main menu תוביל אותנו ממש לתוך אותם תפריטים שנמצאים בתוך האתר. ואם נרצה לשנות תפריט כזה או אחר, נוכל ממש להקליק עליו ולשנות את שמו. נשנה את הכותרת לדף הבית ונקליק על אישור. כעת נראה מה קרה לנו באתר עצמו. נחזור לאתר עצמו, נרענן, ושימו לב,
המילה Home השתנתה לדף הבית. כעת נשוב לממשק הניהול, נשמור ונסגור, ונעבור הלאה לפרמטרים הנוספים. בלשונית תוכן ניתן יהיה לשנות את כל התכנים, בעצם את כל אותם מאמרים באתר. לדוגמה, בואו ניכנס לארטיקל מנג'ר, זהו מנהל המאמרים. בדף זה ניתן לראות שיש לא מעט מאמרים באתר. כמובן כל המאמרים אינם מאמרים לדוגמה, וניתן למחוק ולשנות אותם בכל עת וכפי רצונכם. מה שאנחנו רואים כאן למעשה, אנחנו רואים פה את שם המאמר. אם נקליק עליו ניתן יהיה לכנס ולערוך אותו. אנחנו רואים אם הוא מפורסם באתר, ואם הוא מפורסם בדף הבית. אז כפי שניתן לראות, מאמר זה מפורסם באתר, אך לא בדף הבית. אם נרד מטה, נראה שכאן יש לנו מאמר למשל, שמפורסם באתר, וגם בדף הבית. בואו ניכנס אליו ונשחק איתו טיפה. נסמן את כל התוכן ונמחק, ונרשום לנו בעברית ניסיון. נשמור ונסגור. נחזור לדף הבית. נרענן. שימו לב, הנה המאמר שלנו, כפי שכתבנו. זכרו, ניתן להתקין אתר ג'ומלה ללא תוכן לדוגמה, ולהתחיל הכל מחדש. התקנת אתר כזה עם תוכן לדוגמה תקל עליכם במציאת המודולים השונים באתר. על מנת לפתוח מאמר חדש, בתוך ארטיקל מנג'ר, בתוך מנהל המאמרים, נקליק על חדש, ניתן שם למאמר, נמלא את התכנים שלו, נבחר לפרסם אותו בדף הבית, על מנת שתהיה לנו גישה קלה אליו, ונבחר באופציה מפורסם. נבחר מדור בשלב זה Uncategorized לאתר, ושמור וסגור. כעת ניגש לאתר, נרענן, והנה הכותרת של האתר, וכאן ניתן לראות את הטקסט לדוגמה שהזנו. במידה ואתם רוצים להסתיר אחת מהאפשרויות הללו, אשר מוצגות כאן באופן אוטומטי, כמו למשל, מי כתב את המאמר, מתי נכתב המאמר, או את האופציות השונות, כמו למשל לשמור את המאמר כקובץ PDF או להדפיס אותו, ניתן לעשות זאת בתוך המאמר עצמו בממשק הניהול. נשוב אליו. כאן יש לנו פרמטרים נוספים, מתקדמים, ואנחנו למעשה נסתיר את כל מה שאנחנו לא רוצים שיראו. שוב, אישור, נשוב לתוך האתר עצמו, ונרענן. שימו לב, הכל נעלם. אוקיי, בואו נשוב לממשק הניהול, ומכאן נעבור ללשונית תוספות. בלשונית תוספות ניתן לראות מספר דברים. מכאן אנחנו נעלה את הקבצים בפורמט זיפ, כפי שהעלינו את קבצי השפה. במודול מנג'ר אנחנו נשנה את המודולים השונים ואת מיקומם בתוך האתר עצמו. בואו ניכנס ונראה מה יש בפנים. שימו לב למשל למודול Resources. אנחנו רואים שהוא מאופשר. בואו נקליק עליו, נראה מה קורה. Resources ממוקם במיקום left. בואו נראה אותו בתוך האתר לפני שנשנה אותו. זכרו רק דבר אחד, מאחר ואנחנו שינינו את האתר מימין לשמאל, יכול מאוד להיות ש-left כאן משמעו right באתר עצמו. הנה Resources. אתם רואים? נמצא כאן בעמודה הימנית. בממשק הניהול נוכל לשנות את המיקום שלו. נגיד ל-right. בעצם באתר עצמו זה יהיה left. בואו נעשה אישור. בואו נראה. נרענן. והנה מיד המודול Resources שינה את מקומו. כמו כן ניתן פשוט לא לאפשר אותו. ולשם כך נשוב לממשק הניהול ונבחר באופציה לא מאופשר. נאשר. נחזור לאתר, נרענן, שימו לב.
נעלם כלא היה. וכך ניתן לשחק עם המודולים השונים, כל אחד כזה זה מודול, הלוגין פורם, המיין מניו, ה-latest news, popular, polls וכולי וכולי. ניתן לשחק עם האתר כאהבת נפשנו ולשנות אותו ממש כפי שאנחנו רוצים. נחזור לממשק הניהול ונעבור הלאה, נחזור ללשונית תוספות, נלחץ על פלאגין מנג'ר. כאן אנחנו נראה את כל התוספים שמותקנים או שהותקנו באתר. כמו כן, תוסף חדש אנחנו נמצא כאן לאחר התקנתו. למשל, מכאן ניתן לשנות את עורך התוכן של מערכת הניהול. עורך התוכן TinyMCE הוא לא כל כך עשיר בפונקציות השונות שלו. מה אנחנו רוצים לעשות? אנחנו רוצים להתקין עורך תוכן חדש. איך נעשה זאת? ניגש לגוגל. אני יכול להמליץ לכם על עורך מצוין שנקרא JCE. JCE Editor for Joomla 1.5 ונעשה חיפוש. התוצאה הראשונה כמובן שנקבל, נקליק עליה. כפי שניתן לראות כאן, JCE זהו עורך תוכן חינמי. נקליק על Download Now. כזכור אנחנו עובדים עם 1.5 ונוריד את הקובץ בצורה של זיפ. Download. נשמור את הקובץ. עכשיו אנחנו רוצים להתקין את הקובץ בתוך מערכת ניהול ג'ומלה. נחזור לממשק הניהול שלנו. רגע אחד לפני שאנחנו מתקינים את הקובץ, אני רוצה להזכיר לכם איך נראה העורך הנוכחי בתוך מערכת ניהול ג'ומלה. בואו ניכנס רגע לתוכן, Article Manager, וניכנס לאחד המאמרים. שימו לב, אלה הם האופציות המוגבלות יחסית שהעורך הזה מציע לנו. עכשיו משהבנו איך נראה העורך TinyMCE, אנחנו נתקין את העורך החדש שכרגע הורדנו למחשב. אז בואו נצא מכאן. בדומה לפעולה שעשינו בתחילת הסרטון, בואו ניגש לתוספות. Install Uninstall. כאן אנחנו רוצים למצוא בבחר שפה, פעם זה כבר בעברית, את הקובץ שהורדנו כרגע. JCE. Open. Upload file and install. שימו לב, התהליך עלול לקחת כמה רגעים, זה בסדר, להתאזר בסבלנות. זהו ממש כמו קודם, השורה הכחולה כאן מספרת לנו שהצלחנו בתהליך. כעת נשוב לתוספות. פלאגין מנג'ר. ומכאן אנחנו נמצא את העורך החדש שזה עתה התקנו. JCE Editor. רואים? נוודא שהוא מאופשר. על מנת שנתחיל באמת לעבוד עם JCE Editor, ניכנס לקונטרול פאנל בתוך מערכת ג'ומלה, נעבור להגדרות כלליות, וכאן נשנה את סוג העורך שלנו. ל-JCE נשמור, בואו נראה שהצלחנו. נשוב למנהל המאמרים, מאמר לדוגמה, ומכאן כמו שאתם רואים נוספו לנו אופציות נוספות ומגוונות, בדומה לוורד, ניתן לשנות את גודל הגופנים ואת צבעם ולהדגיש, ניתן לערוך בצורה של HTML, להוסיף תמונות, לינקים וכדומה. כמובן ישנן את כל אותן אופציות שהיו כאן קודם, ונוסף על כך אופציות נוספות. נשמור ונסגור. דבר הבא שאני רוצה להראות לכם בסרטון זה, בתפריט תוספות ישנה אפשרות שנקראת Template Manager. ואם נלחץ כאן, תפתח לנו טבלה עם כל מיני תבניות למעשה, שבאמצעותה ניתן להציג את האתר. כרגע אנחנו מציגים את האתר בתבנית ברירת המחדל של ג'ומלה, אבל כן ניתן להציג את האתר גם בתבנית שונה. למשל בואו נקליק על תבנית ביז, ונגדיר אותה כברירת מחדל, ועכשיו נשוב לאתר שלנו. אנחנו נרענן את האתר, ושימו לב מה קורה. כל המראה של האתר משתנה, תוך שמירה על התוכן של האתר כפי שהגדרנו אותו תחילה, מאמרים, מאמר לדוגמה וכן הלאה, ורק המראה החיצוני הכללי של האתר השתנה.
למעשה שינינו תבנית באתר, ותבניות לג'ומלה ניתן למצוא באינספור אתרי אינטרנט. ישנן תבניות בחינם וישנן תבניות בתשלום. תבנית טובה נעה בין 20 ל-60 דולר, ומאחר ואנחנו עובדים בשפה העברית, מאוד חשוב לנו לוודא שהתבנית שלנו תומכת ב-RTL Direction, למעשה זה right to left, בעצם מימין לשמאל. אחרת האתר יוצג בצורה לא נכונה בדפדפן ויראה מעט מבולגן. זהו, עד כאן מבט חטוף על מערכת ניהול תוכן ג'ומלה. בסרטונים הבאים אנחנו נעבור על כל חלק וחלק ונלמד אותו לעומק. אז אני הייתי אילן בן סעל ואני מאחל לכם בהצלחה.